אתם נמצאים באדמות פלסטיניות פרטיות. גם אתה. נכון, ואני אורח של בעלי אדמות, אל תדחף אותי בבקשה. לא דוחף, אני פה. תגיד בבקשה, החייה שלך שלא ידחף אותי. הוא דחף אותי. הוא דחף אותי. אז תגיד שמונה. מה שמך, בבקשה? איזה חיוך יפה יש. הוא לא ייקח את העזים אחורה, אין לך שום סמכות להגיד לו, הוא נמצא באדמות פלסטיניות פרטיות. תגיד בבקשה לחייל שלך שלא יתקל בי ולא יפריע לי. היום המתנחלים יהיו מרוצים מכם. מה? היום המתנחלים יהיו מרוצים מכם. שמעת, חבר? Yeah, they are on the way. אני מבקש מכם, אתם שוטרים, תגלו את הפנים שלהם ותדעו מי הם ותזהו אותם. אני לא צוחק, אני התקשרתי למשטרה, יש עורכי דין בתמונה. אתם תיסעו בנטל. מה השם שלך? מה השם שלך? איפה הטאג שלך? את מועלת בתפקיד שלה. אלוהים איתו, מה הוא בתפקיד? אני אומר לך, בשבת... יש שם רעולי פנים, אתה ראית? אתה מחכה שיקרה אסון? אדון רב סרן, אתה מחכה שיקרה פה אסון? אתה מחכה שיקרה פה אסון? שישפך פה דם? יש שם רועים, אתה רוצה שיקרה אסון? קודם כל אין שם רועים, הרועים כבר שם. הם הולכים לכיוון הרועים. אני הולך לי לעשות פרובוקציה. אסור להם להיות פה, זה שטחים פלסטינים פרטיים. לי מותר כי אני האורח של האנשים. אנחנו הזמנו משטרה. יש פה שוטרי מג"ב, למה הם לא עושים משהו? אתה מתקרב לשם, אני מכניס פה על שטח פייסבוק. תכריז! תכריז! אתה הולך הביתה. תכריז! שמעת? לאן אתה הולך? הולך לדאוג שהם לא ייכנסו לבתים ויעשו נזקים שם. היי מאיה. טוב, שני רעולי פנים נכנסו לתוך הוואדיות של הפלסטינים, אדמות פרטיות. הם עכשיו חוצים לכיוון הבתים באום אל עמד. החיילים ושוטרי המג"ב לא עושים כלום. שוטרים כחולים עדיין לא הגיעו לפה, זה נראה לי ממש מסוכן. יש פה רעולי פנים שכבר פחות מ-200 מטר מהבתים באום אל עמד. ביי, ביי. شفتوا مستوطنين؟ مستوطنين لتامين. اه. كين. ايه كين كين كين. انا رايتهم جام اخشاب يمولين بخاز